אני מתרשם מהרוח שקיימת פה, לפני כל דבר אחר. יש גם תוצאות, אנחנו חשפנו עכשיו את המנהרה השלישית, אנחנו מפרקים באופן שיטתי את נשק המנהרות, אבל הדבר המרשים ביותר זה ההערכות שקיימת כאן, גם ברוח וגם בחומר, לתגובה חזקה מאוד. אם החמאס יעשה את ה... יותר נכון, החיזבאללה יעשה את הטעות הגדולה ויחליט באיזושהי צורה לפגוע בנו או להתנגד לפעולה שאנחנו עושים, הוא יחטוף מכות שהוא לא יכול אפילו לדמיין. והדבר החשוב ביותר זה הרוח של המפקדים והלוחמים, והיא חזקה ואיתנה, והם ערוכים היטב. אדוני, מה זה אומר שחיזבאללה חפר בלי הפרעה מתחת לגבול שלנו במשך שנים? הוא חשב שהוא חופר בלי הפרעה. זה בדיוק כל העניין. אנחנו ידענו, אנחנו תכננו, זה לא דלף. תשאלו אתם, איך זה לא דלף אליכם? אבל זה לא דלף. שמרנו על הסוד, תכננו את זה בקפידה, אנחנו מבצעים בדיוק את מה שתכננו, אבל אנחנו ערוכים גם לבלטמים. אם מישהו יחשוב, גם לזה אנחנו מתוכננים. ויש פה עוצמת אש כבירה, כבירה. אנחנו ערוכים לזה, ואנחנו גם, בנויים לזה, בכל הכיוונים. אני, הערב תצא משלחת של צה"ל, לפי הסיכום שלי עם הנשיא פוטין, למוסקבה. היא תסביר את המבצע שאנחנו עושים כאן. היא תבהיר בצורה חד משמעית שישראל שומרת לעצמה את הזכות, הייתי אומר גם את החובה, לפעול נגד התבססות איראנית בסוריה, צבאית, וגם של חיזבאללה בסוריה, וגם של גורותיה של איראן פה בניסיונם לחפור מנהרות מתחת לגבולנו. אנחנו נעשה כל מה שצריך, ואני מעריך, שהמסר הזה יעבור בצורה מאוד בהירה גם לעמיתינו הרוסים. כן. כמה זמן המבצע הזה אמור להימשך? כמה שצריך. הוא עובד כרגע בקצב טוב מאוד, אפילו מקדים קצת את לוח הזמנים, אבל הוא יימשך כמה שצריך עד שנשלול לגמרי את נשק המנהרות מהחיזבאללה. תחשבו מה היה קורה פעם. תחשבו שלא היינו עושים את זה. תחשבו שבאיזה יום סגריר, בערפל, חיזבאללה מגיח מהמנהרות האלה, חוטף לנו אנשים. תחשבו באיזה מצב מדינת ישראל הייתה יכולה להימצא עם מסעות הרג וחטיפה של החיזבאללה לתוך שטחנו, דבר שלא היה מאז 48. תארו לכם מה קרה, ותבינו שמדובר כאן בצעד גדול מאוד, וחשוב מאוד. הניסיונות לבטל את זה, להכחיך את זה, לשנמך את זה, הם המגוחכים. יש כאן צעד מאוד חשוב. מבצע מאוד גדול ומאוד חשוב למען ביטחון ישראל, וכל אחד מבין את זה רק אם הוא חושב מה היה קורה אם לא היינו עושים את זה, והם היו עושים לנו. עשינו להם והם לא עשו לנו. זה אומר שאני צודק. תודה. חיזבאללה עוקב אחר הפעילות, אם יש אינדיקציה שהוא מעבר לעוקב, האם יש חשד שהוא הולך לעשות משהו? אני מעריך שחיזבאללה מבין שאנחנו ערוכים היטב לכל ניסיון של תגובה שלו. אני חושב שהוא מעריך שיש לנו כוח עצום כאן מולו. אני אומר לכם כרגע שיש לו הערכת חסר. תודה רבה לכם.